רמי, זה הליכון, הליכון, זה מההליכון? יואו! מישהו עושה ג'וגלינג עם חתול? זה הבשר שלנו, ברח. It's like a living dog. It was our meal. Our meat. Our meat. איכות אומנותי, זה מה שזה נקרא. איכות אומנותי. חלט רוסיה בשביל זה. הרוסיות טובות. איך ירק ברוסיה, אה? ירק שם. איך ירק ברוסיה. איך ירק ברוסיה. איך ירק ברוסיה. נופית שואלת אם זה לא יפריע לך. וגם כתבתי לך במייל, שלחתי תמונה או...